שלום אהובים, ברוכים הבאים למדיטציה לריפוי הלב. שמי מיכאלה אן, ואני מזמינה אתכם אל מסע מופלא אל תוך הלב שלכם. כל שעליכם לעשות הוא למצוא מקום נוח עם פרטיות, שלא יפריעו לכם, נעביר את הטלפון השקט ולהתיישב. אפשר לשכב, אפשר לשבת, העיקר שיהיה נוח. לאט לאט ברכות תעצמו עיניים, תיקחו נשימה עמוקה. עליכם להתרכז בנשימה ולהאזין לקול שלי ולמוזיקה. הם כבר ינחו אתכם במסע. בואו נתחיל עם נשימה עמוקה דרך האף, ונשחרר אוויר דרך הפה. נאפשר לטונוס השרירים להרפות. ונמשיך עם הנשימה. נכניס אוויר דרך האף ונרפה את השרירים עם כל הוצאת אוויר. נכניס חמצן טהור לתאים ברכות ונשחרר מתח, מחשבות, צריך וכל רשימה אחרת שיש בראש. פשוט להרפות לתוך הנשימה. נאפשר לאגן לשקוע, לכתפיים לשמוט, לגפיים לנוח, ולשרירי הפנים להיות רפואיים ללא טונוס שרירים. עם כל נשימה נמשוך את האוויר לכיוון הפופיק בחמלה ובתחושה וידיעה שכל תא ותא מקבל חמצן. אין צורך להחזיק, אנחנו שמורים ובטוחים ועטופים באהבה. אנחנו צפים בתוך בועה של אהבה אינסופית וללא תנאי. עם כל נשימה אנחנו מאורסלים יותר בתוך האמא הגדולה. וכעת נעביר את תשומת הלב אל הלב שלנו. נחוש את הפעימה שלו. אם אתם לא מצליחים להרגיש, אפשר להניח את היד על הלב ובאזור הצוואר ולחוש את הדופק. נמשיך לנשום ולהיות ערים לפעימה. לכל פעימה יש אדוות, כמו טיפה בתוך מים ששולחת גלים. האדוות האלה שולחות רטטים של אנרגיה ומחזירות בחזרה אל עבר חוף מבטחנו מתנות. בואו נתרגש מהמחשבה שאנחנו מפיצים כעת אהבה. לאט לאט נחוש איך האהבה הזו חוזרת אלינו
במנות כפולות ומכופלות. איזו ידיעה מופלאה זו לדעת שאנחנו אהובים ללא תנאי, שאנחנו מחוברים לאהבה גדולה יותר מאיתנו, שמארסלת אותנו בביטחון. אנחנו בשלווה, אנחנו באהבה, שמורים ובטוחים. וכעת, בתוך ליבנו ישנה דלת קסמים שמובילה אותנו אל עבר מקום קסום ומופלא, שהוא גן העדן הפרטי שלנו. ראו בדמיונכם כיצד נפתחת דלת, והמעבר בה נגלה אליכם עולם קסום. תחושו את האוויר הנעים, הרוח שמלטפת את הפנים, השמיים הבהירים והמרחבים הפתוחים. נוכחות קסומה מלווה אתכם, ואתם חשים שלווה ורוממות רוח כמו שלא חוויתם מעולם. מצאו מקום נוח לשבת בו, להתמקם, ודעו שכעת אתם מתחדשים בתדר חדש של אהבה ללא תנאי, בתדר חדש של חמלה ושלוות נפש, שהוא לא תלוי בדבר ובאף אדם הוא גורם חיצוני. זה שלכם, ואתם, זה בכם. כמה שקט זה נותן לדעת שזה זמין. קחו נשימה עמוקה ותאפשרו לזה להיות ולהדד. וכעת בדמיונכם הושיטו יד אל האדמה שאתם נמצאים עליה, באותו גן עדן. תחושו את האדמה, את הדשא, ודעו שגם לאדמה יש פעימה. תנסו לאתר בתחושות האצבעות את הפעימה הזו. וכמו קרן לייזר, דרך האצבעות, מגיע אל הלב שלכם, יוצר שמינייה וחוזר חזרה למטה. דבר שמסנכרן את הפעימה שלכם עם הפעימה של אמא האדמה. תאפשרו לסנכרון לקרות. עד שתרגישו אחד. וכעת, למעלה מעליכם, ישנה פעימה נוספת. פעימת הבריאה. נשמו ודעו שדרך הכתר שלכם, קודקוד הראש, יורדת קרן לייזר מתוך פעימת הבריאה לכיוון הלב שלכם. יוצר שמינייה ועולה חזרה. הוא מסנכרן את פעימת הלב יחד עם הבריאה. נשמו בנחת ותאפשרו לסנכרון הזה לקרות.
אני מזרימה אליכם אנרגיה חומלת ואוהבת להקל על התהליך וליצור איזון. וכעת ממעל יורדת קרן לייזר דרך הראש אל עבר הלב, יורדת דרך אצבעות הידיים אל עבר אמא האדמה, עולה בחזרה דרך האצבעות אל הלב, ודרך הלב אל הראש ולמעלה, ומסתנכרנת עם 3 הפעימות של הבריאה שלנו ושל האדמה. נשמו ואפשרו לסנכרון הזה לקרות עד שתרגישו, תראו, תדעו שיש בתוככם ציר בוהק, מואר, של אור. האור הזה הוא אתם. זהו האיזון בתוככם, בתוך האהבה. זה השורשים שמחברים אתכם אל אמא האדמה כאן ועכשיו, לצד אהבה ללא תנאי, לצד השגחה עליונה. אתם שמורים, בטוחים ומוגנים. אתם נשמה מוארת, נצחית ואהובה. אתם אהובים. הכל אפשרי לכם. פיתחו את הלב ודעו שהכל אפשרי לכם. אתם זיק אלוהי בגוף אנוש. מתוך הסנכרון הזה נשלח ריפוי לכל חלקי הלב. לכל המכאובים שאגרנו שם. נשמו לזה. אני מנקה את הגופים שלכם מכל זיכרון כואב. נשמו לזה. הבריאה אוהבת אתכם ורוצה לטובתכם, וכל כאב זמני הוא בר חלוף. נשמו לזה. אפשרו לאנרגיה לזרום במעלה הגוף, במרחבי הלב. אתם אהבה. תרגישו כיצד בית החזה מתרחב, מתמלא, חומל ומוצא מרגוע. תחייכו בידיעה הזו שהכל בסדר, וגם מה שלא בסדר ממש בסדר. רק עוד סיבוב בספירלת ההתפתחות. נשמו עמוק לתוך הידיעה והתחושה הזו. וכעת בתוך התחושה המופלאה הזו, תרגישו כיצד אתם נעמדים על הרגליים בעיני רוחכם. מאפשרים לשורשים לצאת מתוך כף הרגל ולהתחבר אל המקום הקסום הזה, כדי לשאת אותו איתכם בכל זמן נתון. תצעדו ברכות אל עבר אותה דלת שנכנסתם בה.
תדמיינו בעיני רוחכם שאתם לוקחים 3 צעדים אחורה. נושמים עמוק, מסיבים את תשומת הלב אל הפעימה שלכם בגוף אנוש, ונותנים הנחיה ללב להזרים דם אל הגוף. ברכות ובאהבה מניעים את כפות הידיים, כפות הרגליים, ראש, ימינה ושמאלה. ומתוך ידיעה מוחלטת וברורה כי גן העדן נמצא בתוככם וזמין לכם. מתוך ידיעה שעברתם כעת ריפוי אדיר אל הלב והסתנכרנתם עם הבריאה ועם עם האדמה. אני מחזירה את התודעה בצורה מלאה, מעוגנת והרמונית לכאן ועכשיו בגוף אנוש. בעדינות רבה פיקחו את העיניים, קחו נשימה עמוקה, חזרו לכאן ועכשיו עם חיוך רחב ולב פתוח. אתם אהבה. תודה לכם על המסע. אני אוהבת אתכם. מיכאלה אן.